שלום, אין היה ברכות תת. עד איפה הגענו? פסקה ת' פסקה רש רש עין דלת. על כן ברית אומר מלאך הוא דה כעבר לגדעון. כלומר, איך אתה יכול ללמוד שיש לומר שלום לחברו בשם השם ולהביא ראייה מהמלאך שאמר לגדעון? הרי זה מלאך, למלאך מותר להזכיר שם השם, לנו אסור, אנחנו רק בני אדם. שמה תתעקש ותאמר אמת הדבר ונשגב. אבל כל כך נשגב הוא עד שאין יד האדם שולטת בו. מה הנושא שלנו? שהחברות, השלום, האחדות, הקשר, זה צריך להיות בשם השם. זה צריך להיות מקושר לאמונה בשם. מתוך אמונה בשם יש חברותיות. סוגים שונים של חברותיות. חברותיות משפחתית, חברותיות חברתית, פועל, מעביד, חברותיות לאומית, בין אנשי האומה. אם זה לא מחובר בשם השם, זה לא יחזיק מעמד. זה מעורבב בחשבונות, באינטרסים, בדברים אנושיים. זה לא יכול להחזיק מעמד. כנסייה, התכנסות, התאגדות, שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. היא לא לשם שמיים, אין סופה להתקיים. אתה צודק, אבל זה גבוה מדי. זה עובר מעל ראשי התלמידים. אתה לא יכול דברים כאלה בשביל אומה. צריך דברים יותר פשוטים, יסודיים. שמה תתעקש ותאמר אמת הדבר ונשגב. אבל כל כך נשגב הוא עד שאין יד האדם שולטת בו. מרחב והנהגה הלאומית הרגילה, הנתפסת, הרי זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים עכשיו על שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה. אנחנו רוצים אחדות באומה. האחדות הנתפסת, שאנשים מבינים, הלאומיות, הנהגה הנתפסת לאנשים. לא תוכל ליהנות מאור נעצב נשגב כזה. זה נכון, אבל זה גבוה מדי. אנשים אמרו לפני שבוע, אנחנו נקים דוכנים לעורר את עם ישראל לזכור בית המקדש. נכון, אמת, יציב. השאלה,
האם אנשים עומדים שם? האם זה הבעיות שיש לאנשים שזוכרים או לא זוכרים בית המקדש? כל הבעיות שהם עושים עבירות, מחללים שבת ואוכלים לא כשר ולא טהרת המשפחה, וגם אנשים דתיים, וזה, כל הבעיות נפתרו. רק זה, זה גבוה. גם זה גבוה מדי. גבוה במובן המופשט, כי בעצם היום אנחנו כן רואים שכולם משתמשים, שואלים בשם השם, אחד השם. טוב, אתה צודק. שאומרים, אומרים שלום, אומרים השם עמכם. טוב, אבל פה הוא מתכוון שהחינוך העמוק לאחדות באומה, זה צריך להסביר למה צריך להיות מאוחדים וכולו, להעמיק את זה מתוך קריאה בשם השם. לא רק אמירה באלמה. אמירה באלמה זה לא בעיה, אמירה באלמה. זה הבדיחה. אתה מאמין בשם? אני? לא. אני אתאיסט, תודה לאל. זה אמירה באלמה. תשמע, אל תבוז, כי זקנה עמך. אל תזלזל. והחכמים מסכנים שאומרים לך דברים. מה זה קשור? הבית הוא ראה סיבת ישראל סבא. תסתכל על תלמידי החכמים מסכים. תסתכל מה הם עשו. עם ישראל סבא. תלמידי החכמים זקנים ועם ישראל זקן. ישראל סבא. אנחנו עם זקן. עמים הם לא חיים לנצח. הם נעלמים. הם נרחקים מעל במות ההיסטוריה. כולם. הרבה אימפריות נעלמו ועוד יעלמו. ותראה, סיבת ישראל סבא, שאנחנו נצחים. נצח ישראל לא ישקר להינחם. מי עשה לו את החיל הזה? מאיפה הכוח הסודי של עם ישראל לקום ולהעודד לפני אלפי גלים שקמו לשוטפו ולעבדו כל כך הרבה עמים קמו למחוק את עם ישראל וברוך השם אנחנו פה מצרים ובבל ומדי פרס ומדי ויוונים, ורומאים, וספרד, ורוסיה, והיטלר. ואנחנו פה. לא הצליחו. לא רק שלא הצליחו למחוק את קיומנו. הגופני
אלא גם את קיומנו הרוחני לא הצליחו. ואיפה יש עם שהוא זהה לעצמו אחרי אלפי שנים, שלומדים אותו חומש, כמו שרבינו תיקן לקרוא, וקוראים. לומדים חומש, לומדים משנה, לומדים גמרא. מקיימים אותם המצוות, אותו ציצית, אותו הכל. מה? האיטלקים של היום, זה הרומאים דאז? היוונים של היום, זה הרומאים של, זה היוונים של אז? תשאל יווני, אתה יודע מי זה אריסטו? הוא לא יודע על מה אתה מדבר. ולא הצליחו. אז יש פה מקום להתבוננות הגיונית, רציונלית. מה עושה כוחו של עם ישראל? זה המאמר של הרב סודר. החיות הישראלית, כתיבות ישראל חלק ב'. מה, מאיפה מקור החיות שלה? זה מה שהוא היה מלמד אנשים חילוניים, רציניים, שהתעניינו ביהדות. הוא אמר להם, עם ישראל נצרי, עם ישראל מיוחד או לא מיוחד? מכל העמים בהיסטוריה, מיוחד. מיוחד לרע או מיוחד לטוב? מיוחד לטוב. למה מיוחד לטוב? מה נותן כוח לעם הזה? שאנחנו כלכלנים טובים? שאנחנו חיילים טובים? שאנחנו חקלאים טובים? שאנחנו שייטק טובים? מה, מה, מה? בואו, צריך לתת הסבר. אז מוביל למסקנה, זה בגלל הקשר ריבונו של עולם. זה הכוח של עם ישראל. ואחרת איך תסביר? עם, אלפי גלים. אנחנו לא מכירים רשימה של אלפי פוגרומים, אבל היו אלפי פוגרומים. לא כולם אנחנו זוכים. אפשר לעשות רשימה. לא כולם זה כמו השואה, אבל היו גם הרבה מאוד גזירות תתנו וגזירות תח ותח. ואיך קראו לאוקראיני הזה שהרג 200,000 יהודים לפני השואה, שחר שם פרח לי, יימח שמו. והיו פוגרומים ברוסיה, נכון. מה? סופות בנגב. סופות בנגב קראו לזה. אפשר הרבה, ובארצות שונות, ובצפון אפריקה, וחורבן בית ראשון, וחורבן בית שני, מרידות היהודים נגד הרומאים. לא רק מרד בר כוכבא, עוד ועוד ועוד ועוד. גזירות, ואנחנו פה. אז יש לך הסבר הגיוני? בגלל שאנחנו חכמים. אנחנו חכמים. יש יהודים חכמים, יש יהודים לא חכמים. יש גויים חכמים. הגרמנים לא חכמים. מאוד מוכשרים. משתמשים לרע. למה, למה? אז אפשר על כל אירוע הישרדות להביא איזה פירוש, אבל זה לא הולך על אירוע אחר, כי אנחנו חקלאים.
אתם קשורים לאדמה. בגלות, חקלאים, וכן הלאה. בגלל שאנחנו לחוד, לבושים מיוחד, כזה חרדי, לחוד. אבל יש מקומות אחרים לחוד. לבושים רגיל, כמו כולם. כלומר, אתה יכול לעלות הרבה תיאוריות, הן מתנפצות למקומות אחרים. אז בואו נהיה הגיוניים. אם לא שם השם נקרא עליו, זה בגלל ששם השם נקרא עלינו. אנחנו דביקים בשם, אוהבים את השם, מאמינים בשם, קשורים לשם. מאברהם אבינו. וזה מה שנותן לנו את כוחנו. אבל יש גם גויים שקשורים לשם השם. יש שני מיליארד נוצרים. מיליארד 300 מיליון מוסלמים. הם לא ממש קשורים. הם אומרים, אמר נבל בליבו, אין אלוהים. בליבו, בפה יש, לא בלב. זה סתם. ואנחנו קשורים, ושהוא מחזיק במעוזו, מחזיקים. במה שנותן לנו עוז, זה שם השם. נפתח בשם השם וישן בלועב. לכן אל תגיד, זה גבוה, זה מרחב, קישור לשם. קישור לשם. קישור לשם זה בשביל. ולה, שלושה צדיקים פה בישיבה. לא נכון. זה כל האומה. איך אתה יודע? זקנה, אמך, אמך, האומה, כנסת ישראל, הזקנה. איך זה? שרה אמנו, זקנה. יהיה לך ילד. זה לא יכול להיות. לעת בלותי והייתה לי עדנה, והנה יש, היא לא זקנה. חז"ל אומרים, חזרה לנעורים. ראו, נערה. אותו דבר, עם ישראל. 2000 שנה בגלות. מסכנים, מדוכאים. ופתאום נולד מחדש. עם צעיר, יושב בארץ ישראל, צעירים, מלא מרץ, בונים, עושים, צבא, הכל. העם הזקן, פתאום הוא צעיר. הוא גם זקן. הנה, לומדים נורא, זקן. הוא גם צעיר. זקן, צעיר. יוסף, אב רך. רש"י, אב בשנים. אב בחוכמה, רך בשנים. הוא צעיר, מלא מרץ, והוא מלא חוכמה. עם צעיר, העמים במערב, הם עייפים. אין להם כבר כוח. מכל עמי המערב, העם הכי הרבה מרץ, זה מדינת ישראל. השני, אמריקה. גם שם מרץ וזה. אבל יחסית צעירים, בני 200, לא יודע כמה. וגם שם יש הרבה עייפים. אז
זה לא דבר כזה רחוק, מוזר, מיסטי. זה באמת מה שנותן כוח. אז כל דבר שאנחנו עושים בשם השם. ציונות בשם השם. צבאיות בשם השם. שבציין בניין הארץ בשם השם. ואז זה יחזיק. על כן. סיכום סיכומי. והצטרף אלה שלושת השקפות. שלושה הסברים ונימוקים. למה צריך לסרב לשם השם? מה היו שלושת הנימוקים? נימוק ראשון, גדולי האומה. נימוק שני, לב האומה. נימוק שלישי, ההיסטוריה. בואו, דיברנו על ההיסטוריה. שם השם רשום בהיסטוריה, הוא עושה את ההיסטוריה מסוימת. הוא רשום כמובן בלב גדולי האומה, בלב גדולי האומה, בלי אמונה בשם, ביקוד בשם. הוא גם רשום בתוך האומה בפנים, בלב האומה. כן, שלושה נימוקים חזקים. לא יעלה עוד הלב כל ישר דרך שום זווית. אדם ישר, אדם ישר היום, ישר לב, אובייקטיבי, אמיתי, שחוץ לגבול חובת האמת, חלה חובה לאומית על כל עם ישראל וכל חפץ להיות מבוניו ולא מארסיו ומחריביו. והאדם הזה מבין שחוץ לגבול חובת האמת, אם אתה לא רוצה לצאת מן האמת, אם אתה לא רוצה להיות שקרן, אם אתה לא רוצה לצאת מחוץ לגבול האמת, אלא להמשיך להיות ישר, איש אמת. חלה. חובה לאומית על כל עם ישראל. עם ישראל. יש לו חובה לאומית. הרי זה כל המאמר. מאמר בונה על המניע, על המנוע הלאומי. שזה הכוח הגדול שיש היום לעם ישראל. חלה, חובה לאומית על כל עם ישראל. וכל החפץ להיות מבוניו ולא ממארסיו ומחריביו. אתה רוצה להחריב את עם ישראל? בוא, יש שרוצים להחריב. מה פירוש הם רוצים להחריב? הם אומרים, נגמר עם ישראל. לא צריך עם ישראל. אנחנו גרמנים, אנחנו אמריקאים, נגמר אומה, נגמר, נגמר, זה לא מעניין אותנו, אומה, נגמר האומה, כל דבר נגמר, בסדר, נאמר קדיש ונגמר, אנחנו גרמנים עם קצת דת יהודית, אנחנו אמריקאים עם קצת דת יהודית, הוא רוצה להרוס את האומה, לא צריך אומה, פסה, נגמר. לא, לא, חבל. אבל אם
אתה רוצה אומה, לא רוצה להרוס, רוצה להיות את האומה. אז יש לך חובה הזאת, לקרוא בשם השם. כל החפץ להיות מבנה או כל החפץ? כל החפץ, כן, כל החפץ. כל בן אדם שחפץ להיות מבוניו ולא ממארסיו ומחריביו. אם הוא רוצה להיות מחריביו, והרפורמים מחקו מהסידור, שיבת ציון. אמרו די, לא צריך שיבת ציון, לא צריך. זה לא מודרני, זה לא שייך. זה מיושן. או היום, זה היה בגרמניה בהתחלה, היום זה באמריקה. הם אמריקאים. הם לא עולים לארץ. הם אפילו לא מטיילים בארץ. אפילו לא טיילו פעם אחת בארץ. נוער אמריקאי רפורמי, יש תוכנית תגלית. תוכנית, מעניינת, נוער, טיולים, חינם. הם לא באים. רפורמים בארץ, 0.4%. רפורמים שם שעולים לארץ או מטיילים, 1%. הם אמריקאים. הם כמה סממנים יהודיים שלא מפריעים לאמריקאיות. נגמר עם ישראל. זה לא... פסה, עבר. מחריביו, מארסיו ומחריביו. אבל מי שחפץ, לא זה. הוא חפץ להיות מבוניו. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה והצבא וכולו. ללכת, אז כל החפץ. ללכת, חלה חובה לאומית על כל עם ישראל וחפץ ובניין, ללכת על פי רוחו הפנימי עתיק. ככה צריך לקרוא. חלה חובה לאומית, על מי? על כל עם ישראל. וכל מי שחפץ להיות חלק מעם ישראל. זה חובה על עם ישראל, וזה חובה על כל אחד שרוצה להיות בונה עם ישראל. איזה חובה? ללכת על פי רוחו הפנימי העתיק. כי עם זה רוח, זה לא רק חומר, זה לא רק ארגון, זה נשמה, זה אמונה, זה רוח. תוציא את האוויר מהבלון, וזה לא... וזה רוחו הפנימי העתיק. אמונה בשם. אמונה בשם זה לא דבר נוסף. אנחנו עם ישראל. יש שמאמינים, יש שלא מאמינים. יש שהולכים עם חולצה כחולה, יש שהולכים עם חולצה לבנה. לא. זה עצם עצמיותו של העם. בכל המערב. יש הפרדת דת ומדינה. המדינה זה מדינה. אתה רוצה להיות דתי. בבקשה. באמריקה, 98% הם מאמינים בנצרות. מאמינים בשם, לא יודע. אבל זה לא דת של המדינה. זה עסק פרטי שלך. מדינה, אסור. אסור דת. אסור. אסור ללמד דת בבית הספר. דת נוצרית, אסור. אני רוצה, תקים לך בית ספר פרטי, אבל לא בית ספר ממלכתי שהמדינה משלם. אבל בבית המשפט, באמריקה, יש סמל הלוחות, דתי. לא, זה לא דתי. זה כבר סמל. זה סמל בני עקיבא, זה סמל עולמי, זה לא...
לא מתכוונים. היה על זה בגץ. איך אתה שם? לא, זה לא. מדינת ישראל אין הפרדת את מדינה. השבת זה חלק מהמדינה. שבת, כשרות. בדבר לאומי זה כשר. בצבא זה כשר. כל מיני דברים. חייב להיות כשר. נישואים. על פי תורה. כדי לא להתרדן על פי תורה, צריך כל מיני תחבולות. אז כמובן, יש מלחמות כבדות, יש פרצות, מדינת כל אזרחיה, אנחנו מכירים. אבל ביסוד, אין פה הפרדה דת ומדינה. וזה דבר שהסכימו לו, לא רק הדתיים, אלא גם החילונים. הם הבינו שהקשר עם הדת זה קיום האומה. ולכן, ללכת על פי רוחו הפנימי העתיק, הקשור בנפשו בקשר אמיץ ונצחי. הקשר עם הדת הוא חזק. פעמים אחרים הוא לא חזק. זה דבר נוסף. מה אתה עושה בחיים? אני לומד בישיבה, אבל גם אני מנגן בחלילית כל יום או חצי שעה. אבל זה לא החיים שלי. זה דבר נוסף. אז אצלנו, חייה בשם השם, אמונה בשם, דבקות בשם. זה קשר אמיץ, חזק מאוד ונצחי. קשר שהוא כולל את כל תכונתו ומהותו. אתה רוצה להגדיר מה זה עם ישראל. קשה להגדיר עם. תגדיר לי את העם הצרפתי. תגדיר לי את העם האנגלי. נכון. זה לא מלאכה פשוטה. אבל אפשר. מה התכונות של העם הזה? זה עם מסודר, זה עם אמיץ, זה עם בטלן, זה וכן הלאה. נו, איך תגדיר את עם ישראל? עם ישראל זה עם קשור אל ריבונו של עם. עם יודע אלוהים. זה ההגדרה של עם ישראל. זה המיוחד, זה המיוחד. זה כל תכונתו ומהותו. אבל יש לנו עוד דברים. הנה, יש לנו שיבת ציון, יש לנו צבא. כל זה נובע מהדבקות בשם. שיהיה השלום נשאל בשם השם. אתה צריך לבנות את השלום באומה. אם אין שלום באומה, יהרגו אחד את השני. כמו שהיום, אני לא יודע איפה, בסוריה או במדינות אחרות. הורגים אחד את השני, מפוררים את האומה. השלום, שלום בין איש לאשתו. שלום סוציאלי בין המעביד ועובד. שלום לאומי בין אנשי אומה. השלום הזה צריך להיות בנוי על שם השם. אחרת הוא לא יחזיק. והצלחה הלאומית תהיה נעוצה במסעת הנפש הרוחנית של כלל האומה. כלל האומה. אוי שאיפה הזאת. קריאה בשם השם. זה לא עסק של הדתיים. מה שאנחנו רוצים שצהל יהיה מסודר בשורה צנועה. זה לא בשביל להגן
עלינו הדתיים. כי אנחנו רוצים ללכת לצבא, עכשיו מסבכים אותנו. לא, לא. זה לטובת הצבא. בלי זה הצבא ייפול. לטובת הצבא. מה שאנחנו רוצים, שיהיו ניסויים על פי תורה. זה לא בשבילנו הדתיים. הדתיים לנו לא מפה. אנחנו מתחתים מה שאנחנו רוצים. זה בשביל האומה. זה לא בשבילנו פרטי. הגנה, אינטרסים של הדתיים. מה שאנחנו לא רוצים שיחילו לשבת במדינה. זה לא בשבילנו. כי לא נעים לי ברחוב שנוסעים. זה בשביל האומה. וזה האומה טיפול. ההצלחה הלאומית, שעם ישראל יצליח, מדינת ישראל, שיבת ציון, תחיית האומה, תהיה נעוצה במסת הנפש הרוחנית של כלל האומה. זה פיקוח נפש של האומה. כמובן יש הסברה יותר גבוהה. נזכרנו. צריך לומר, צריך לעבוד את השם, מדבקות בשם. זה נכון. אבל אמרנו, העם הוא לאומי, מסבירים לו. מבחינה לאומית. ונקנית. בדרכים. המיוחדים לה. כי אדם יכול להתעקש, לא בסדר. אני מאמין בשם. רוב העם יושב בציון מאמין בשם. כן. אבל צריך לקיים מצוות. זה נקרא לקרוא בשם השם. זה הדרכים המיוחדים לה. מסילת ישרים בהתחלה. מה חובתו של אדם בעולמו? בשביל האדם נברא. להתענג על השם. מי לא רוצה להתענג על השם? לא. כדי להתענג על השם אתה צריך להקים את המצוות האלה. אין נתיבים אחרים להגיע להתענגות על השם. אתה צריך כל המסילה הזאת, הזהירות, הזריזות וכו'. אז זה גם מסת הנפש. האידאל, האמונה, והדרכים המיוחדים לה. מהם הדרכים המיוחדים? הנה, דרכי תורת השם. וחוקי החיים של תורת השם, תורה. אלה הנתיבים של קריאה בשם השם. קריאה בשם השם זה לא רק לומר השם. תודה לאל. השם ימך, יברך השם. זה צריך להיות חדור בעומק האמונה ולבוא לידי ביטוי בכל המעשים. אחרי זה סתם מילים, איך קוראים לזה? פתום מילה ואלמה. גם מצוות. זה חוקי החיים של תורת השם תורה. מהר"ל מסביר. סדר העולם, סדר האומה, סדר העולם. סולו, סולו, פנו דרך. הרימו מכשול, מכשול. מדרך עמי, ישעיהו, הגאולה. אבל יש עיכובים. צריך לסלול את הדרך. צריך להרים מכשול. זה המכשול. מה המכשול? שלא קוראים בשם השם. זה. איך לשכנע? איך לשכנע העם היושב בציון היום שצריך אמונה בשם ותורה ומצוות וכו', שזה קיום האומה. אבל הנה יש אנשים
שהם לא ירא שמיים ולא מקיימים מצוות. הנה הם עושים הרבה בשביל האומה. שני תירוצים. תירוץ ראשון, חכה. צריך לדון לטווח ארוך. כדי שהצמר הזה יצמח, הוא צריך אדמה במים. לא נכון, הנה, עקרתי אותו, אתה רואה? של כמה זמן. בית, העם היושב בציון, בצורה מעורפלת, הוא מאמין בשם. זה ספר אורות. מעורפלת. כי הרי הוא לא הולך לתפילה, והוא לא דתי, והוא לא מקיים מצוות. בצורה מעורפלת. כמובן זה לא מספיק. זה בינתיים. זה מעט שבינתיים מחזיקים המעט הזה. אבל אי אפשר לבנות על המעט הזה, על אינסוף. לך לעבוד. בעלי היקר, אלא לא לנו מה לאכול. הנה, יש כסף. זה מעט, אתה גומר את הרזרבו. גם אני עובדת טיפה. אבל בסוף נגיע לפת לחם. לכן סולו סולו, נכון, לקרוא בשם השם. הפלא הגדול הוא על הרב קוק. איך מארבע שורות בגמרא. בוא, אז אמר לקוצרים, השם ימחם, כן, לא, השם השם, ואז כבר פסט. הוציא כל זה. כל התיאוריה הרוחנית. רציתי לומר. לכן, אם אתה לאומי, אתה חייב להיות דתי. זה בספר אורות. אין דבר כזה דתי-לאומי. אם אני אומר, אני דתי-לאומי, הכוונה, אפשר להיות דתי-לא-לאומי, אפשר להיות לאומי-לא-דתי. זה לא נכון, זה לא נכון. אם אתה דתי, אתה לאומי. כי הדתיות כוללת את הלאומיות. ואם אתה לאומי, אתה דתי. כי בלי הדתיות, הלאומיות תיפול. ובלי הלאומיות, הדת גם תיפול. לכן אי אפשר לומר, אני דתי-לאומי. כאילו זה שני דברים. זה לא שני דברים. זה דבר אחד. טוב.